יש מצבים שנכנס לנו איזושהי הטרדה, או איזושהי הצקה, או איזושהי מחשבה מאוד שלילית למוח שלנו, ופשוט לא יוצא. וזה יכול להציק לנו ימים שלמים. אז בואו ננסה את המדיטציה הזו, והמדיטציה הזו מלמדת אותנו איך להתנתק מהמחשבות, מההטרדות האלו. אז בואו נתחיל בזה שאנחנו עוצמים עיניים. אז הדבר הראשון, מה שאנחנו נעשה, לאט לאט אנחנו נעביר את המודעות שלנו מאחור הנשימות שלנו, השאיפות ונשיפות איטיות לכמה שניות. ועכשיו, מה שהייתי רוצה שתעשו, אני מבקש שתתמקדו באיזושהי הצקה או איזושהי אי נוחות בגוף. זה יכול להיות הצקה או אי נוחות נפשי, או גם כן כמובן פיזי. ותתמקדו באי נוחות הזה, האי נעימות הזה. ועכשיו אני רוצה שתפעילו את הדמיון שלכם, ותדמיינו שזה נקודה בגוף שמיוצג על ידי אי. אז אפשר להגיד שזה אי של אי נוחות, אי של הצקה. ועכשיו אני רוצה שתדמיינו ששאר הגוף שלכם, אתם לא מרגישים כלום. מין כזה אנרציה, מין כזה וקום. שאר הגוף שלכם פשוט מאוד לא מרגישים כלום. ואתם כרגע מתמקדים בשאר הגוף שלכם, ולא בהצקה. ועכשיו תחזרו להצקה. המודעות שלכם מאחורי את ההצקה הזאת, ומתמקדים בזה, וחשים בזה. ושוב, לעבור לשאר הגוף שלכם, שזה פשוט תחושה נוטרלי לחלוטין, ללא הצקה, ללא כאב, ללא אי נוחות, נוטרלי לחלוטין. במודעות שלכם אתם לא מרגישים כלום, זה נעים. עכשיו תדמיינו משהו מאוד פשוט. תדמיינו שהאי של ההצקה והאי נוחות שלכם כמו קרח. והאי הזה לאט לאט ובטוח נמס. אתם חשים שזה נמס. לאט לאט. ושאר הגוף שלכם מתחיל לעלות על האי הצקה הזו, ובמשך הזמן ההצקה בגוף שלכם
מכיוון שזה נמס, נעלם. ועכשיו המודעות שלכם 100% מאחורי התחושה של פשוט של וקום, של נוחות בכל הגוף, של תחושה נפלאה בכל הגוף. ובנוסף, אנחנו עכשיו נפעיל את הרגשות שלכם בצורה חיובי. והרבה פעמים אנחנו מדמיינים שהרגשות שלנו, הרגשות נובעות מהלב. אנחנו חשים את הלב שלנו עכשיו ברמה הפיזית. אנחנו חשים את הלב שלנו ברמה הרגשית. ואנחנו חשים את הלב שלנו ברמה רוחנית. ואנחנו עכשיו חשים את הרגשות שלנו בארבע מובנים. אנחנו חשים עכשיו אהבה. אנחנו חשים עכשיו הרמוניה. הרמוניה פנימי והרמוניה בעולם. אנחנו מודעים עכשיו לצחוק. צחוקים. משהו מצחיק. ואנחנו חשים עכשיו שלום. את המילה שלום. שמביא איתו שקט, שלווה, אחוות אחים. ולאט לאט אנחנו עוזבים את הלב וחוזרים לגוף שלנו. והגוף שלנו נקי מכל הצקה, מכל הטרדה, מכל כאב פיזי. ונהנים מהתחושה הזו, מהניתוק. וניתן לחזור לתחושה הנפלאה הזו כל פעם שצריך. למה לא? אנחנו עכשיו חוזרים לכאן ועכשיו. לוקחים 5 נשימות רגילות לחלוטין. 1, 2, 3, 4, 5. ואפשר עכשיו לפקוח את העיניים.